אז כיצד ניצור סביבנו שותפויות אסטרטגיות בתוך הקהילה, וגם בין הקהילות? אז קודם כל נבין שקהילה מורכבת מאנשים, ואנחנו צריכים להיות רגישים מספיק כדי להבין איך להגיע אליהם ואיך לגעת בהם. אז עצם היותנו חברים בקהילה מקשר בינינו לבין אנשים שאולי לעולם לא היינו מגיעים אליהם, או שהיה לוקח לנו שבועות, חודשים או שנים, אם בכלל. אז מה היתרונות בעצם בלהיות חבר בקהילה? איך לייצר שותפויות אסטרטגיות? אז קודם כל להבין שאנחנו צריכים לעזר באנשי מפתח בקהילה, כגשר אל אנשי מפתח אחרים, כאלה שאנחנו כן רוצים להגיע אליהם. וגם כאן עלינו לעשות עבודה, לחשוב מי יכול לעזור לנו, וגם כאן בהקשר הזה, איך הוא יכול לעזור לנו, ולמה, איזה ערך הוא מקבל. אוקיי, זה אחד. שתיים, תבססו את הקשרים החברתיים שלכם בקהילה, ותעריכו את האנשים, אל תנסו להמציא את הגלגל מחדש. בקהילה זה כמו בצבא, כמו בחברה עסקית, יש סמכויות, אל תעקפו. כל אחד הגיע למקום שלו ולמעמד שלו, בהתאם למישהו ולמה שהוא השקיע. אתם צריכים להשתמש בתובנה וברגישות בקשרים האישיים שאתם יצרתם. מה עוד? אז שלוש, תתחברו לקבוצות אנשים, באמת, איזה קהילות, לאיזה קהילות להשתייך? אז תתחברו לקבוצות, לקהילות שהוכיחו את עצמן, שאתם יודעים שהם מעלים את תחושת הערך העצמי שלכם, ושהם נותנים לכם סוג של תועלת ושאתם מקבלים בעצם. שלוח לכם להיות שם. ארבע, תחשבו על איזה יתרונות ותועלת אתם גם יכולים להציע לשאר חברי הקהילה כגמול על העזרה שלהם. עכשיו, גמול לא חייב להיות כספי. זה כבר, אני חושב שזה ברור לכולם. כאילו, אף אחד לא יעבוד ללא הגבלה ולא גמול, שאתם לוקחים, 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 אז אתם יודעים, בסוף אנשים מתרחקים מכם, אז זה, וזה לא המיינדסט שאנחנו רוצים של לקחת, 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 אלא באמת להגיע בסולם הערכים למקום הזה של לתת על מנת לתת. אני בטוח שיש לכם הרבה מה לתת. תחשבו, כל אחד יש לו את הכישורים שלו, את מה שהוא יכול להציע. אם יש לכם אישיות כובשת, אתם באמת יכולים להגיע ולהיכנס ללבבות של אנשים, זכיתם, זכיתם. חמש, תהיו פיזי נוכחים בקהילות, זאת אומרת, אחת לשבוע, פעמיים לשבוע. אנשים זה להיפגש, זה להסתכל בעיניים, זה להרגיש, אין שווה ערך לפגישה מבחינת מה שאתם מקבלים בידע ובכלל. זהו, ככה אתם מתייעצים ויכולים להגיע לתובנות אין, וגם לקחת קונטקט, אנשי קשר נוספים וכו'. אני חושב שזה גם נקודה מובנת. שש, תהיו דיסקרטים. דיסקרטים, כאילו, זה פשוט תכבדו את האנשים, זאת אומרת, לא לרחל, לא לרחל. מה שבינך לחברך זה שלכם, אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב, בסדר? מה עוד? אל תדברו גם עסקים יותר מדי. תנסו באמת לתרגל הקשבה, להכיר את האנשים. אני בטוח שיש להם סיפורי חיים מעניינים, מדהימים, ופשוט תתרגלו את חוק הממוצעים, 80-20, באמת תקשיבו יותר. אפשר תמיד להגיע בסוף, במשפט או שתיים, למה שבאתם בעצם לבקש או להציע. בסדר? זה ממש ככה. טוב, בפגישה, אם כבר הגעתם, תמיד, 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 תבואו מוכנים, תעשו עבודת הכנה, הכל, תאריכו ותכבדו את הזמן של האחרים, אוקיי? אז באמת, אם אתם לא מסוגלים לבטא את הרעיון שלכם במשפט אחד, אז סימן שאתם לא מוכנים, וזה באמת לא עושה עמכם פסם. וגם אף אחד לא יחשוב עבורכם. אתם חייבים כאן לדעת מי, מה ואיך. שבע,
תשמרו על הרמוניה מוחלטת בין חברי הקהילה, אוקיי? תיתנו הרבה יותר ממה שאתם מצפים, באמת, נתינה לשם נתינה, ותדבקו במטרה שלכם, תגלו את הכישרון הטבעי שלכם, ואני בטוח שכבר תמצאו משהו, והזכרתי את זה. 8. אם אתם מעוניינים להשתלב בעבודה כלשהי למשל, אז תשמרו על ראש פתוח ותהיו קשובים. שוב אני חוזר לנושא של להיות קשובים. אתם יכולים לזרוק רעיונות מבחינת ניסוח השאלה. זה לא אתה ישירות, זה יכול להיות האם אתה מכיר מישהו שמחפש, מתכנת, מעצב, איש מכירות, ובכלל, עזבו עכשיו את התפקיד ספציפית. מישהו כמוכם, שהוא באמת בעל מוטיבציה גבוהה מהחיים, אוקיי? זה איך אומרים, לא למכור את עצמכם, למכור חלום, לא רעיון, חלום. אז זהו, אז תזכרו באמת, הסיכויים שלכם להצליח בחיים תלויים בשלושה דברים. אחד, זה באישיות שלכם. שתיים, זה בקשרים האישיים שצברתם במהלך חייכם, וחלק מזה זה קהילות, קהילות שאתם חלק מהן. ושלוש, זה הסביבה שבה בחרתם לחיות. אוקיי? השלושה האלה. הראשון, האישיות, שוב, זה צורת חשיבה, הגישה, הפעילות וכן הלאה. אז המון המון בהצלחה, ואני מקווה שתהנו לקרוא את המדריך לאזרח הגלוקלי.